ספי עובדיה, כתבנו בכנסת, בוקר טוב. שלום רינו, בוקר טוב. במהלך השבועות האחרונים אנחנו עוסקים כאן שבוע אחר שבוע בכוחה של הקואליציה, יכולתה של הקואליציה לשלוט, עד כמה היכולת הזו נובעת ממצבו של ראש הממשלה נתניהו. מה קרה השבוע? קודם כל, זה לא רק הקואליציה. נתניהו השבוע התגלה כמי שהאחיזה שלו בליכוד היא מאוד לא דרמטית בלשון המעטה. ראינו מה קרה בבחירות למוסדות. לאחר מכן, ניסיתי תמיד להבין מה היסוד הנפשי של ראש הממשלה נתניהו, כשהוא כל כך התרחק מכל העיסוק הזה. האם זה תחושת מיאוס, שנמאס לו כבר מהפעילים, והוא נמצא במקום אחר של מדינאי, שאתה יודע, העיסוק הפוליטי כבר לא מעניין אותו, או שאולי מדובר גם במשהו ענייני מאוד, שהוא מבין שהוא הולך לאיזשהו מהלך מדיני מאוד דרמטי, ולכן הוא מבין שלדווח הבינוני ארוך הוא לא יצטרך אותם. לא הצלחתי לקבל תשובה ברורה לשאלה הזאת. אני חושב כי אין. כי לרגע זה ככה ולרגע זה ככה. ככה זה נדמה, כן. כי יש אנשים שמוכנים להישבע בנקיטת חפץ שנתניהו באמת עומד לעשות מהלך מדיני דרמטי. השאלה, כשאתה מקשיב לדברים של נתניהו, השאלה לאילו דברים אתה מקשיב. אני זוכר את דני בן סימון, חבר הכנסת לשעבר במפלגת העבודה, בקדנציה הקודמת נשבע בכל שבועה שרק אפשר, שזה בדיוק מה שנתניהו הולך לעשות. לפי דעתי הוא התמיד בהתייחסות הזו שנתיים תמימות. אז הנה, אז עכשיו ציפי לבני זו שתולת התקוות בראש הממשלה נתניהו, זאת שצעקה מן האופוזיציה דברים הפוכים, ולא רק ציפי לבני, גם תמיר פרץ יצא לראיין לפני כמה שבועות שגם הוא חש שיש איזושהי מטמורפוזה בחשיבה של ראש הממשלה נתניהו. איך אומרת הקלישה? ימים יגידו. בכל מקרה, לא, הקלישה אומרת שזה, התחושות האלה הם עניין של גיאוגרפיה, פחות או יותר. גיאוגרפיה של קואליציה אופוזיציה, אתה אומר. בוודאי. אבל תראה, למרות המצב הלא מזהיר של ראש הממשלה, ולמרות העובדה שהקואליציה הזו די מקרטעת בשבועות האחרונים, מתוכנית ויסקונסין היא מצליחה להעביר, לפחות בקריאה ראשונה. אתה יודע להסביר מה קרה שם? מה זה הדבר הזה? תראה, קודם כל, השבוע הקואליציה לא נפלה, צריך לומר. לא אפשרו קיזוזים לאף אחד. השרים היו במליאה עד השעות הקטנות של הלילה, והם צלחו את כל ההצבעות. זה כל מה שאנחנו אומרים נכון לשבוע שעבר. ותוכנית ויסקונסין הביאו בתחילת השבוע הפרלמנטרי, ביום שני בלילה, והצעת החוק הזו עוברת באמת ללא כל בעיות. 56 תומכים מול 32 מתנגדים. רק שמבין התומכים יש הרבה מאוד חברים שאנחנו מכירים אותם כמתנגדים קשוחים לויסקונסין. נכון, שהביאו התנגדות נחרצת לעניין הזה. נדמה לי שאיש המפתח בכל הסיפור הזה הוא חיים כץ. תכף תראה גם את שר העבודה והרווחה מיש עתיד, אבל חיים כץ... לא, שר הרווחה הוא עבודה זה כבר כלכלה. נכון, נכון. אבל הצעת החוק הזו והתוכנית הזו בעצם תגיע לוועדת העבודה, והיא זו שגם ביטלה אותה בקדנציה הקודמת, אני מזכיר. אז מה שאומר חיים כץ, לאור העובדה שהוא הצביע בעד החוק בקריאה ראשונה, אני חושב שעל המדינה לסייע למובטלים כרוניים להצטרף למעגל העבודה. איך עושים את זה? זה ייקבע רק על ידי ועדת העבודה של הכנסת. מי שמכיר את עבודת הוועדה יודע כי חוקים שמגיעים מהממשלה מעולם לא יוצאים ממנה אותו דבר, ואתה יודע מה, יש סיבה לחשוב שהתוכנית הזו, הצעת החוק הזו, תשתנה, לא רק בגלל שחיים כץ הוא לא בדיוק כן, שר למרותו המלאה של ראש הממשלה, לא, גם לא יש אג'נדה עצמאית. לא, אבל עכשיו הם קיבלו את ויסקונסין. יכול להיות שביום אחד זה יהיה ויסקונסין עם ג' כרגע, הנוסח שלה בקריאה הראשונה, זה אותו דבר. נכון, מאוד דומה. תישאר איתנו ספי עובדיה, אנחנו בעניין הזה עם חבר הכנסת אילן גילון, ואחר כך אנחנו נהיה עם שר הרווחה מאיר כהן מיש עתיד. חבר הכנסת אילן גילון, מרץ, בוקר טוב. בוקר טוב רינו, שלום ספי. אתה יכול להסביר לי, חבר הכנסת גילון, מה קרה כאן? איך יכול להיות שתוכנית להשמת עובדים שנזרקה מכל המדרגות על ידיכם, על ידי חברי הכנסת, פשוט חזרה השבוע ככה בכל תרועה רמה? אין לי להסביר את זה, אלא אם כן יש שואבי מים וחוטבי עצים חדשים למגמה להעביר את התוכנית הנועלת הזאת. ואני אומר שההתנגדות שלנו בוועדת העבודה הייתה קודם כל אידיאולוגית, על אף הקואליציה המאוד מוזרה, תבין, חיים כץ, שלי חמוביץ', אורלי לוי, דוב חנין, אילן גילון, מכל קצוות הקשת הפוליטית. ואני אומר, למען הגילוי הנאות, קודם כל ההתנגדות הייתה התנגדות עקרונית, אידיאולוגית, לעניין הזה של האם צריך תיווך עבודה או מיקור חוץ בתחום הזה, או שיש לשכות תעסוקה שהן צריכות לטפל בנושא. אבל בוא ניגש לתוכנית עצמה ונראה למה היא, שהיא נזריקה מהדלת, נכנסה מהחלון, כשנכנסה מהחלון נזריקה מהמרפסת, וכשהיא נזריקה מהמרפסת נכנסת עכשיו דרך האסלה, אתה לא מבין פשוט למה, כי זה אבסורד מוחלט. אתה יודע שבחודש אחד בראש של לשכות התעסוקה מטפלות ב-200,000 פניות, תוכנית ויסקונסין אורות לתעסוקה או עידוד לעבודה
במכבסת המילים הזאת מטפלים ב-9,000 פונים בלבד, כאשר התקציב הוא בעצם 155 מיליון שקלים לתוכנית ו-240 מיליון שקלים לרשכות התעסוקה. העלות למטופל בכל אחד, לפונה בכל אחד מאלה, הוא ביחס של 1:14 לטופת ויסקונסין, כלומר יותר יקר. אם בלשכת התעסוקה מטופל עולה 99 שקלים, בויסקונסין 1,400 שקלים. סך הכל, כדי באמת לא לפזר יותר מדי מספרים, בהשמות, בסך הכל, נדבר נכון ל-2009, היום סך הכל בויסקונסין, בעוד שלשורות תעסוקה עשו 345,000 השמות, ויסקונסין עשו 16,000 השמות. עכשיו תגיד לי, אתה רינו, בחייך, אתה היית תומך בתוכנית שקוראים לה ויסקונסין, שהיא נכשלה בויסקונסין? הרי זה לא יעלה על הדעת. מה עומד מאחורי הדברים האלה, איזה כוחות, אני לא מבין. עכשיו, יכול להיות שאני טועה לאורך כל הדרך וכולם טועים. אם ככה, ויש לכם תוכנית כל כך טובה, למה לא לשכת התעסוקה לקבל את התקציב הזה? היא כל כך משוועת, בתקציב, בכוח אדם, והיא תממש אותה. למה אנחנו צריכים עלויות כאלה? מה, זה עבודת יד, זה מקרמה, זה קובלן? על מה אנחנו מדברים? זה עצמה לעבודה. כן, אבל עכשיו כשאתה מסביר לי את העניין הכלכלי, אז אני יכול להתחיל לפחות לחשוב על משהו, ולהגיד, אוקיי, אז יכול להיות שהכוח של הכסף הוא שהיה המניע לעניין הזה, כי עד עכשיו אני באמת לא הצלחתי להבין על מה מדובר. זו תוכנית שנכשלה לא רק בארצות הברית, אלא גם אצלנו, ובהיקף מאוד דרמטי, גם בתקשורת. בכל הפיילוטים שלה, דרך אגב, נכשלה בחלקיות העבודה, בהשבה סדרתית של אנשים לתוך ההבטלה. והכי חמור, תראה, יש כאן עיקרון שמדוע גורם פרטי יכול לשלול לניע כתבת הבטלה, כן, מעזרה, זה דבר לא עולה על הדעת. כאילו, התוכנית החדשה זה השוני בה. כן. השוני בין ויסקונסין לבין מכבסת המילים, אורות לתעסוקה ועידוד לעבודה, זה שעכשיו יש פקיד, שהפקיד הוא יחליט. עכשיו תראה, אם יבואו מחר בבוקר ויגידו, אנחנו מרימים ידיים, אנחנו לוקחים את כל התוכנית שלנו, גרועה כפי שהיא, מכניסים אותה לתוך תוכנית העבודה של לשכת התעסוקה ומתקנים אותה שם, יכול להיות שזה כיוון. אבל אתה פשוט לא מבין, ורמזת, אני אומר לך יותר מזה, follow the money, אומרים האמריקאים, זה כנראה העיקרון כאן. וחבל לי מאוד שתראה, אנשים תמימים וטובים נופלים בתוך הפח הזה, כי הם הפכו באמת לחבריי, נניח מיש עתיד, לדעתי, יש לי לפעמים תחושה שהם שואבי המים וחוטבי העצים של מדמות מלוזות שהם לא מבינים אותם ברוב תימותם. תראה, חוסר ניסיון הוא תנאי הכרחי, רינו, לעשות מהפכה. אבל הוא לא תנאי מספיק. אתה לא יכול לעבוד רק עם חוסר ניסיון. כן. ולכן אנחנו מוטרדים. אני מאוד מקווה שבאמת בוועדת העבודה והרווחה, וחיים הוא, כשהוא מדבר, אז הוא יודע מה שהוא מדבר, חיים קאט. אבל הוא גם הצביע בעד העניין הזה, גם בעד ויסקונסין, כולל ההגדרות שבאות אחר כך, שזו רק הצבעה ראשונה, ובדרך כל התוכנית הזאת תשתנה וכו' וכו'. אבל העניין המרכזי הוא העניין שאתה אמרת, למה לא שירות התעסוקה? אני מקווה שהצבעה שלו הייתה ריטואלית לצורך קואליציה אופוזיציה, וזה יגיע לוועדת העבודה והרווחה, והבנתי. זה מה שקרה בפעם קודם. חבר הכנסת אילן גלאון, תודה רבה לך בינתיים. תישאר איתנו, אנחנו עוברים למאיר כהן, שר הרווחה, איש יש עתיד. בוקר טוב, שר הרווחה, מאיר כהן.